נציב יום, ישראל, אורלי, אודליה, נועה ויעל, בני נטלה, ולכל יוצא חלציהם, יחדלו מחטאים, ילכו בדרך הישר, יחזרו בתשובה שלמה, מהרה, פרנסה בשפע, ונועה בת נטלה, זיווג אגון עוד השנה, מהרה, אמן. הדרכים לנצל מן הייאוש, חיזוקים בעבודת השם. סיבות רבות עלולות להביא אדם לידי ייאוש. אומר הגאון רבי בן ציון אבא שאול, זכר צדיק ברכה, בספרו אור לציון. לכל אחת מהן צריך למצוא פתרון וחיזוק מתאים. ננסה לזכור מספר סיבות אופייניות העלולות לגרום ייאוש לאדם, ומהי הדרך הנכונה להתמודד עמן. פעמים מתייאש אדם מחמת ייסורים וניסיונות הבאים עליו, והם גורמים לו רפיון ידיים. אולם האמת, אין להתייאש כלל בגלל קשיים גשמיים, שכן כל ענייני עולם הזה הבל הבלים. מלבד זאת, יש להתבונן בדורות שעברו, להם היו ניסיונות קשים בהרבה, והכל חלף עבר. ואם כן, מה לו לאדם להתייאש בגלל קושי זמני וחולף? גם אנחנו, כל אחד יסתכל מה הוא עבר בחייו, איזה קשיים שהוא חשב שהוא לא יעבור, והנה הוא חי עד עכשיו, הכל בסדר. עוד סיבה אחרת גורמת לייאוש לפעמים, שאדם שלא עסק בתורה במשך שנים רבות מסיבות שונות, מצטער על כך ומתייאש ללמוד הלאה, או שהוא דואג על שנים שעברו ונעצב, מחמת כך מתרפא במלאכת שמיים גם מכאן ולהבא. וזוהי ודאי שטות גמורה, שכן נמצא לא זו בלבד שהפסיד את השנים שעברו, גם את השנים הבאות הוא הולך לאבד במו ידיו. נמצא שהכלל הוא, מי שרוצה לשקם את עצמו, אל לא להסתכל לאחור, אלא להסתכל קדימה. פעמים מתייאש אדם מחמת שאין לו חשק ללמוד תורה. העצה לזה, תתבונן, אם היית חולה ואין לך תיאבון לאכול, אתה צריך להיות בריא כדי לקבל תיאבון, אבל כדי להיות בריא צריך לאכול כדי להתחזק. אז העצה היחידה לאדם שהוא חולה, להכריח את עצמו בכוח לאכול עד שיתרפא, ואחר כך יהיה לו תיאבון. כך הדבר בלימוד התורה, מי שאין לו חשק ללמוד הוא חולה, אז שיקבל על עצמו ללמוד דקות בלי להפסיק באמצע כלל, ויוסיף על זה לאט לאט, ואחר כך יתרגל לא לדבר כלל, כי התורה עצמה היא האוכל לחיזוק האדם ולרפואת הנפש. לכו לחמו בלחמי. סיבה נוספת לייאוש מצויה יותר אצל הצעירים. הם מתלהבים ומנסים לקפוץ בבת אחד לדרגות נשגבות יותר מהכוחות הטבעיים, או שיש להם קוצר רוח, הם רוצים להיות תלמידי חכמים בן רגע. אחר כך נופלים ונשברים. זוהי אחת מעצות היצר, כי זה לא ייתכן, אלא קובץ על יד ירבה, וצריך לעלות ולהתקדם צעד אחר צעד, ולא בבת אחת. אולי זה מרומז בדברי חכמים, הביא אז כאן נמר, קל כאן נשר, רץ קצבי, וגיבור כארי.
לכאורה לא יותר טוב שאדם יהיה עז יותר מנמר. או גיבור יותר מארי. מדוע הגבילו חכמים מביא עז כאן נמר? כארי. למה? כוונת התנה ללמד שאל לו לאדם לשאוף למעלות ודרגות שאינו שייך עליהן בטבע, אלא רק להוציא אל הפועל את מה שנמצא בו בטבע. וכמו הנמר שאינו עושה מאמץ מיוחד מעל לקוחותיו בכדי להיות עז, אלא כך הוא בטבע, אז כך צריך להיות האדם. ובאמת אדם יכול להיות עז כנמר בגיבור קארי. כן, כשהקדוש ברוך הוא אמר נעשה אדם, אז הוא לקח מכל הבעלי חיים את הכוחות הטבועים בהם ואת הכל תמן באדם. כל אחד נתן מכוחו, כך אומר הזוהר הקדוש, ויש באדם כוח. אתם רואים שיש אנשים עזים, ישראל כתוב שהם עזין שבאומות. יש אנשים גיבורים כמו אריות, זה אריה זה. דוד המלך ניצח את האריה וניצח את הדוב ביום אחד. שמשון ניצח את האריה. יש באדם כוחות כאלה. אבל מה, הוא לא מוציא את הפוטנציאל שיש לו, כי הוא לא מאמין בעצמו. הוא מיואש מעצמו. אנחנו נשמע פה סיפור, אבל על הזמן. אכן התשובה היא כמו שאמרנו, בעוד סיבה מצויה במיוחד אצל צעירים, יש להם עליות וירידות בעבודת השם יתברך, מחמת זה הם נשברים. צריך לדעת שדבר זה מצוי אצל כל אדם, רק שאדם מבוגר על פי הרוב אינו מתייאש גם כשיש לו משברים, כי יש לו יותר כוח סבל מבחור. ואם יתגבר על הניסיון ויעמוד בשעת הירידה, תבוא אחרי עלייה גדולה ויזכה לראות ברכה בעמלו ולעלות מעלה מעלה בשאיפתו. מלבד כל האמור, יש לזכור כלל שהוא נכון לגבי הרבה עניינים שנתקלים במהלך החיים. בכל מקרה יש סיבה ומסובב. ועל האדם לברר לעצמו תמיד מהי הסיבה ומהו המסובב ממנה. למשל, אדם המתייאש משום שאינו יודע את התורה, עליו להתבונן האם באמת הוא מתייאש בעבור שהוא אינו יודע, או שמה הוא מתייאש משום עצלות ותולה את הייאוש באי ידיעה. שכן דבר מצוי הוא שאדם אומר שקשה לו מאוד ללמוד את התורה ולכן הוא מתייאש, אבל האמת היא שזה מחמת עצלות אינו לומד ולא מחמת ייאוש. האמת שאין טיפש כמו מתייאש, כי מה יועיל לו ייאוש? האם ישתפר בכך מצבו שהוא מתייאש? אדרבה, ייאוש מביא את האדם לשברון ואבדון ודיכאון. ומישהו מיואש הוא יותר גלוע, יותר גרוע מכלי פשוט, כי הוא נקרא שבר כלי. עם כלי פשוט עוד אפשר לעשות משהו. צריך לדעת כי הסגולה להתקדמות בעבודת השם היא השמחה, הסיבה לירידה היא העצבות. על כן צריך ללמוד בחשק ובהתלהבות, בקול רם ובערנות, ומי שאינו עושה כן, עלול יצר הרע לגבור עליו ללוכדו. כמו שאמרו חכמים, ויחנו ברפידים, ויבוא עמלק. רבי יהושע אומר, על שריפו עצמם מדברי תורה, כיוון שרפו ידיהם מן התורה, בא עמלק. יש תמיד לזכור שיש שני צדדים למטבע. אמנם יש עונש לחוטאים, אבל מי שחושב על צד זה עלול להתייאש. לכן יזכור גם שמידה טובה
למי שהולך בדרך התורה והיראה, מרובה ממידת פורענות, וכדאי להסתכל גם על הצד של השכר, כדי לא להישבר חלילה. ועוד כלל, שיחשיב אדם את עצמו, אז הוא לא יתייאש, שכן יאמר אפילו שעכשיו, אני חסר בתורה וביראה ובמידות, אבל הלא יש תקווה לאחריתי, יש בכוחי עוד לגדול ולעלות בכל התחומים. העיקר, לדעת כי הייאוש אינו תירוץ מספיק להצדיק חוסר התקדמות ומיעוט השגה, ואינו פותר גם את האדם מלהגיע לגדלות בעבודת השם יתברך. כשם שהאדם צריך להגיע לביתו במטוס, בכל המקומות דפוסים, מפציר ומנסה שוב ושוב, אולי ימצא מקום בכל אופן, אולי מישהו יבטל את הטיסה, אולי מישהו יאחר, כיוון שהוא יודע שהוא חייב להגיע לביתו. כך מי שתורה ויראת שמיים יקרים אצלו, ויודע שזו חובתו לעלות ולהתעלות, לא ינוח ולא ישקוט, ולא יתייאש משום קושי שבעולם, עד אשר יצליח לבסוף, כמו שלימדונו חכמים זיכרונם לברכה, יגעת ומצאת, האמן. ועכשיו לסיפור. הסיפור הזה התרחש בימינו אנו, מתוארת בו מלחמה של יהודי חשוב בין הדור שעבר למען קיום הדת ועולם התורה נגד כל הסיכויים. מלחמה שהוכתרה לבסוף בחתר הניצחון, והיא מעוררת השתאות מהדמות שנתנה את ההשראה למלחמה הזו חסרת הסיכוי, כפי שסיפר לבסוף בעל המעשה עצמו. והנה הסיפור לפניכם כהווייתו. חדרו הקטן שרבי משה שרר, יושב ראש אגודת ישראל בארצות הברית, חדר שקירותיו מכוסים במדפי ספרים הקורעים תחת כובד משקלם, עסקנים ואישים פוליטיים שונים נכנסים אל הבית הפשוט ויוצאים ממנו אחר שעות רבות של דיונים סוערים. צלצולים, קריאות, נשמעים בערבוביה בחלל החדר, וזה נראה כחדר פיקוד קדמי בשעת מלחמה. כשאמרנו כמו בשעת מלחמה, מבחינה מסוימת שעת מלחמה הייתה זו, מלחמה על יסודות הדת. החוקה האמריקנית נתתה לאשר חוקים שעלולים לפגוע פגיעה של ממש בציפור נפשה של האומה היהודית. ורבי משה נחלץ לעזרת השם הגיבורים. למעשה, החדר הצפוף בביתו הפשוט של רבי משה היה המעוז האחרון. כל הפוליטיקאים היהודים המנוסים ביותר התייאשו זה מכבר מן המערכה הקשה לזו, באשר סיכויי הצלחתה היו נמוכים מאוד. נשיא ארצות הברית עצמו נטה לאשר את החוק, ולפיכך טענו אותם עסקנים, יש להניח כי לא ניתן יהיה למנוע את העברת החוק בסנאט. היה רק אחד שלא חט ולא הרים את ידו, רבי משה שרר, זיכרונו לחיי העולם הבא. הוא ניהל את המאבק בלא פשרות, עם כל העוצמה והדבקות במטרה, שפך דמעות חמות, התחנן בפני מלך מלכי המלכים על הצלחת המערכה הגורלית, ולרגע לא זנח את התקווה, כי הקדוש ברוך הוא, שלב מלכים ושרים בידו, יתה אותו לטובת בניו אהוביו. ואכן שערי דמעות לא ננעלו, כנגד כל הסיכויים, הוכתרה המערכה בהצלחה גדולה, והחוק נמנע. כעת, אחרי שבחסדי שמיים שר האיום מעל יהדות אמריקה, התפנו העסקנים לשאול את רבי משה
שבלעת העשייה לא יכלו לשאול אותו את השאלה, מניין שאבת את עצומות נפש לנהל את המאבק האחרון בלי להתייאש ולהרים ידיים? רבי משה הזין לתמיהה, חייך בענבת חן, השפיל עיניו ומלמל, הכל בזכות אמא שלי. כולם תמהים, ורבי משה מבחין בתמיהה וממשיך בדבריו. כאשר הייתי ילד קטן, תקפה אותי מחלת ילדות קשה. שכבתי במיטה כאוב וקודח מחום. אמי המסורה ניסתה בכל דרך להקל עליי, ללא עיל. החום לא ירד, הכאבים התגברו. באותו יום הזמינה אמי רופא מקומי לבדוק את המצב, לחץ פה משש שם, אחר כמה רגעים יצא מהחדר בסבר פנים חמורות, רשם מרשם דחוף. תרופה זו אינה זולה כלל ועיקר, אמר, אבל רק היא תוכל להועיל לו. הוי לבי על אמא מסכנה. קשה לתאר את ההרגשה שלה באותה שעה. דמעות עמדו בעיניה כאשר מנתה את הפרוטות האחרונות ומצאה שאפילו לכדי מחצית הסכום הדרוש לתרופה אין לה. היא ידעה כי חרף כל רצונה היא לא תוכל לקנות את התרופה היקרה. כך ישבה אמי לצד מיטתי מספר געים, כואבת עמי את כאבי, תוך ידיעה שקצרה ידה להושיע. לפתע גמלה בהחלטה, צררה את מעט כספה בידה, הצטיידה בהמון תקווה ואמונה פשוטה, בהשתדלות ובהשגחה, ויצאה בדרכה לבית המרקחת. ואכן נראה כי מן השמיים קיבלו תפילתה, בבית המרקחת הניו יורקי נעדר באותה שעה מנהל, וסגנו שראה את מצבה קשה של האם נאות לתת לה את התרופה תמורת הסכום הפעוט שהיה בידה. מאושרת ושמחה נטלה אמי את התרופה היקרה ומהרה לשוב הביתה אל מוישלה מחמד נפשה. אתה תוכל מסיעתה דשמיה להקל מעליו את מכאובה ואת סבלו. החישה צעדיה, אלפי אנשים עשו דרכם אחרי יום עבודה ארוך, ומבלי שימת להם דחף אחד העוברים בשווים במרפק את האמא והפיל ארצה את הבקבוק היקר שהתנפץ לרסיסים. קשה לתאר במילים את ההרגשה של אמי באותו רגע. חשך בעדה עולמה, עמדה באמצע הרחוב, אלפי אנשים עצים רצים, פרצה בבכי תמרורים מלווה בדמעות מרות שהציפו את פניה. בלית ברירה אספה את השברים של הבקבוקון של התרופה היקרה וסבה על עקבותיה בחזרה אל בית המרקחת, וכעת פגשה את המנהל של בית המרקחת שהתקשה להבין למה היא מייבבת כל כך. אחרי מספר רגעים שנרגעה, סיפרה למנהל את השתלשלות העניינים ותיארה בפניו את המצב הקשה, ופנתה אליה בתחינה, אנא, הואיל נא לתת לי את התרופה היקרה שנחוצה לבני, ותמורת זה אני מתחייבת לבוא בלילות לנקות את בית המרקחת. המנהל, שרחמיו נחמרו למראה בחייה ולמשמעת החנוניה של אמי, נטל מידי את שברי בקבוקון התרופה, התבונן בשאריות החומר שנותרו עליו, רחרח את מעט השברים, ופניו חברו. גברת, מלאכים שומרים על הילד שלך, מלאכים! הרוקח שרקח לך את התרופה הזו טעה באחד המרכיבים, והטעות היא קריטית. אם התרופה הייתה מגיעה לפה של הבן שלך, סביר להניח שהוא היה מת. אין צורך לומר כי בו במקום
רקח המנהל עצמו מרקחת חדשה עבורי, חינם אין כסף, תוך שפיו לא מספיק מלמלמל דברי התנצלות, בכולו מלא התפעלות מהמלאכים ששמרו עליי ועל מוישלה שלי. אתה מבין מוישלה? אמרה לי אמא שנים לאחר אותו מעשה, כשנשברה התרופה, בטוחה הייתי כי אין עוד תקווה. ראיתי מולי את סוף העולם, שחור ומאיים. אבל אז למדתי כי דווקא ברגעים בהם נראה כי אפסה כל תקווה, דווקא בהם מתחילה ישועה. וממנה למדתי, סיים רבי משה, כי לעולם אין להתייאש. תמיד ברגע האחרון יכולה לצוץ הישועה. ואפילו אם הפרזידנט של יונייטד סטייטס רוצה להעביר חוק נגד היהודים, אם יש יהודי אחד שמאמין באמונה שלמה, יכול להפר עצתו בתפילתו ובהשתדלותו. אמן ואמן. רבי חנן יום הרגשי אומר, רוסו הגוז ורחול זכות ישראל, לפי כוח, הרבו לעם תורו ומסוות, שנה אמור אדונו, חופש למען, סדגו, יחדין תורו ויעדיר.